אנחנו צריכים לדעת. המלחמה התחילה, כולם ראו מתי, כשעשו מסיבת תועבה ליד הגבול. מי שמר על הגבול? השכינה, והמלאכים ברחו. שמשמור מה קרה. אז איך אנחנו צריכים לנצח במלחמה? כמה שיותר לחזור בתשובה. זה פסוקים מפורשים, ספר דברי הימים ב', מישהו יביא הרי לכם פסוקים מפורשים, שחור על גבי לבן. בדיוק המצב כמו שהיום, נהרגו בחרב, נשים וילדים הלכו בשבי, מה הוא אמר להם? תשמעו מה כתוב שם מפורשות, מה הוא אמר להם? דברי הימים ב', פרק כ"ט, פסוק ט' וי', אומר להם חזקיהו המלך לעם ישראל, תשמעו איזה מילים כמה מתאימים להיום, והנה נפלו אבותינו בחרב, רחמנא ליצלן, מה שאז על הדור ההוא אומר, בנינו בנותינו נשינו בשבי הזאת, בדיוק המצב, נפלו בחרב, בנים, בנות ונשים נמצאים בשבי, מה לעשות? אתה עם לבבי לכרות ברית לאדוני אלוהי ישראל וישוב ממנו חרון אפו. מה התקנה? לא, מה הם אומרים? לך תגייס בחורי ישיבות, יהיה צבא יותר גדול. לא, אתה עם לבבי לכרות ברית לאדוני אלוהי ישראל וישוב ממנו חרון אפו, לחזור בתשובה.